טוב, אז הנה, גם הקטעים שלי טובים היום בחיי היום, תוכנית אש. אז תקשיב, אתה ואני ראינו פה לא מעט ילדים שכועסים כי הם לא נגיד קיבלו גלידה, או ממתק, או אפילו טאבלט מההורים. ויש כאלה שלא מרוצים מדברים הרבה יותר מהותיים. מה קרה? כועסת? כן! למה? ככה לא רוצה להיות קפקזית. את לא רוצה להיות קפקזית? לא! מה את רוצה להיות? אני רוצה להיות מרוקאית. טוב, אז תהיי מרוקאית. אבל אני לא יכולה להיות קפקזית. ואני כועסת! הרבה? כן! על מי? סבא! על סבא? לא, על השמיים! על השמיים? למה? ככה. זהו, אני רוצה את ההצגה. לא, אלדה יודעת מה טוב לה. נכון. חבל. זוליאל אגב, בת 3 מחיפה, ואנחנו נגיד תודה למאור אלקיים, דוד שלה, שצילם את הסרטון ושאח אלינו. טוב, חוץ זה שהיא ואנחנו סופר חמודה. אוהבים את העדה הקפקזית, אנחנו גם אוהבים את המרוקנים, נכון, גם את הפרסים. תודה לך. את הפולנים פחות. פחות. אבל נראה לי שהיא עברה את המבחן. בצד הזה של החלון. כן, היא מספיק עצבנית להתקבל לעדה שהיא רוצה להתקבל אליה. לגמרי. טוב, סתם.